כן, הנה. היי, שאול, מה שלומך? אתה עוד חי? לא באמת, כן. אתה שומע אותי? זה בסדר? אני לא שומעת אותך, אבל טוב. שומע היטב. עכשיו אני שומעת אותך היטב. אז טוב, אז בוא נצא לדרך, כי אתה כל כך עסוק בימים אלה. אז השאלה הראשונה, אולי תספר לנו קצת על עצמך. אוקיי, אז בן 52, נשוי ואבא לשלושה ילדים. יליד רמת גן ותושב רמת גן רוב הזמן. למדתי באוניברסיטת תל אביב רפואה, והייתי גם בתוכנית הבינתחומית, עשיתי שם גם 4 שנים. אחר כך מומחיות במחלקה פנימית בבלינסון, גם בבלינסון, ועוד עשיתי איזו שנה של פלו בקרדיולוגיה בתל השומר. יפה. והיום אתה בעין הסערה, בראש היחידה על טיפול נמרץ במלון במלונה. זה פליטת פה פרוידיאנית. בבית חולים השרון, שכולו מרוכז בחזית של המאבק בקורונה. ואתה מנסה ליישם את מה שניסינו ביחד בפיילוט הראשון שעשינו ביחידה לטיפול נמרץ עם פרופסור פיאר זינגר לפני שנתיים או אולי יותר, נכון? נכון. אז אולי טיפה תספר על האתגרים שלך וגם על איך אתה נעזר במה ש למדנו ביחד בפיילוט ההוא. אז ככה, כדי להבין את האתגר, היינו צריכים לעשות בעצם 3 דברים. קודם כל להבין מול מה אנחנו מתמודדים, שזה היה בעצם לא כל כך טריוויאלי, כי התקבלו המון המון תיאורים על מחלה שהיא יוצאת דופן בהתנהלות שלה, עם איזושהי ביולוגיה ופרופיל התנהלותי, שהוא שונה ממה שאנחנו מכירים, ודורש בעצם עבודה בכלים טיפה אחרים. היינו צריכים להגביר מאוד את הקישוריות, על מנת לנסות להבין מכל מיני מקורות, מה הולך לבוא עלינו, לא רק בהיקפים, אלא גם במהות. זאת אומרת, מה אופי המפלצת או האתגר שעומד מולנו, על מנת שנוכל לתת את המענה גם ברמה הלוגיסטית וגם ברמה המתודולוגית להתנהלות. אז למדנו שמדובר בווירוס שהוא מאוד מדבק, למדנו בווירוס שהוא יודע לעשות נזקים בהרבה מערכות, ולכן בעצם יוצר בעצם איזשהו מצב ביולוגי שדורש בו זמנית התייחסות להרבה בעיות. זאת אומרת, הוא לא פוגע רק בריאות, אלא הוא פוגע בעוד מקומות, בעוד איברים, וגורם, מה שלאט לאט התחלנו להבין, גורם גם לפגיעה בהתנהלות של מערכת החיסון, וגורם לה לעבוד בצורה לא טובה. אז דבר ראשון, האתגר הראשון היה איך בונים בעצם את הלוגיסטיקה של מערכת שמסוגלת להתנהל גם בצורה בטוחה לצוות, ועדיין לתת מענה טיפולי לחולים. זאת אומרת, איך עוברים ממצב שאנחנו נוגעים בחולים, שומעים את החולים, מתפלשים בחולים, למצב שבו אנחנו למעשה בונים איזשהו אזור שהוא ממוגן, ועדיין מקבלים את כל האינפורמציה שאנחנו צריכים מהחולים. ופה השתמשנו הרבה בידע שהיה לנו בטיפול נמרץ, עבודה עם פרמטרים דיגיטליים, עבודה עם מצלמות, הסתמכות בעצם על קיואים ויזואליים ופחות על מישוש, מגע, אינפורמציה מיידית, שמיעה וכדומה. גם היינו צריכים לפתח פרוטוקולים של תקשורת שבעצם יאפשרו לנו עדיין להבין אחד את השני ולהעביר מסרים בצורה שהיא הרבה יותר, נקרא לזה מצומצמת. אי אפשר לנהל הרבה מאוד שיחות, או אי אפשר ליצור מפגשים עם הרבה מאוד אנשים,
ועדיין צריך להיות מסוגל להעביר את המסר ולסנכרן בין כולם. אז זה שני אתגרים, האתגר הלוגיסטי והאתגר התיאורטי-טיפולי. והיות ואנחנו נפגשנו כשאתה התנדבת לאקספרימנט הראשון שעשינו בהטמעת תורת המורכבות במרכז הרפואי רבין, שהוביל דוקטור בועז תדמור, אז אולי מהדברים שבמיוחד אתה זוכר אותם, או שהתחלת משיחה מקדימה איתך, הבנתי שאתה התחלת כבר ליישם אותם הלכה למעשה, והיום אתה קוצר את הפירות, כי אתה עומד ביחידה, בראש היחידה הזאת לטיפול נמרץ כבר מהתקופה ההיא, נכון? אני ביחידה מ-2013, אבל פה מדובר בעצם שני דברים. א', אני עובד מול צוותים שהם צוותים שהורכבו מצוותי משנה. זאת אומרת, הגרעין של הצוות שלי, שהוא מאוד מיומן ומלוכד, הוא למעשה הגרעין שסביבו בעצם מתלכדים קבוצות נוספות שבאות מהתאוששות, חדר ניתוח, טיפול נמרץ לב והדמיה, והם אנשים שהרקע שלהם, המיומנות, הידע וגם הגישה כמובן הם אחרים ופחות מותאמים לטיפול של חולים כל כך קשים ועם ציוד שהם לא מכירים. גם אופי העבודה השתנה עבור כולם, זאת אומרת אנשים עובדים כמו בחדר בקרה, צריך גם בחדר בקרה לדעת איך לעבוד. אבל הדבר העיקרי שעזר לנו זה מספר עקרונות. אחד, באמת, אנחנו משתדלים כל הזמן לערב את כל הגורמים הנוגעים בעניין מסוים, וזה מאוד עוזר לנו להבהיר מה המטרה, מה אנחנו רוצים להשיג, איך אנחנו רוצים לעשות את זה, מזהים אם יש התנגדויות על ההתחלה מהשטח ומהאנשים, וזאת במטרה שנוכל לקדם את התהליכים ולא להתעקע בסוף ולגלות שלמישהו בעצם יש בעיה עם זה, או שיש איזה אינפוט מאוד מאוד חשוב, שהוא היה צריך לתת אותו בהתחלה ולא אמר. אז העניין הזה של להכניס את כל האנשים שמעורבים וקשורים באיזושהי צורה לעניין, ובעצם לגרום להם להיות מחויבים לתהליך, זה עקרון מאוד משמעותי ומאוד חשוב. הסיפור של הקונקטיביטי הוא קריטי, כי אם אין בעצם קישוריות סופר גבוהה, אז אינפורמציה לא מגיעה. אז אתה בונה לעצמך מחשבה מסוימת, אבל אין לך שום דרך לתקף אותה. זה גם לא זמן להתחיל יותר מדי להתעמק בדברים, אתה צריך שהכל יעבור מאוד מהר, וקישוריות היא נורא עוזרת לקבל איזושהי תמונת מצב, עוזרת להזיז דברים, עוזרת לעקוף מכשולים, וזה אחד האלמנטים הכי הכי משמעותיים. אנחנו נותנים גם לצוותים הזדמנות לעבוד בתנאים של סטרס מצד אחד, אבל לא סטרס מוגזם, כדי לאפשר מה שנקרא co-evolution של הצוותים. איזשהו מצב שבו הם לומדים לעבוד אחד עם השני, להבין כל אחד במה הוא חזק, מה הוא יכול לתרום, מה הוא יוכל לתת, ועל ידי זה בעצם יוצרים הרמוניה בצוות. אז ה-co-evolution הוא חשוב בעצם להזרימה הרמונית ולמניעת סטרס שנובע מתחושה של מעמדות, קיפוח, תסכול, ועד כמה שזה אפשרי, מאוד מאוד חשוב לתת לקו-אבולושן הזאת לקרות, בלי יותר מדי להתערב, אבל לתת לה את הזמן, עוד לא להלחיץ את הצוותים יותר מדי, אנחנו די מתעקשים לבסט את הזרימה ליחידה, כדי לא לגרום בעצם למשברים בתוך הצוותים, אלא לתת להם לאט לאט להתפתח לתוך התהליך. אתה יכול לתת איזושהי דוגמה? בעבר, כששיחקנו על האקספרימנטים תוך כדי הפיילוט שהיית שותף לו, ובהתנדבות מלאה אני רוצה לפרגן לך שוב, אז היה לנו איזה סיפור מאוד מיוחד שבו רתמנו את כל הצוות וגם את המשפחה וגם אפילו את בית רבקה ואת כל ה... נוגעים בדבר. יש לך איזה דוגמה מהאתגר הגדול של היום למשהו דומה? כן, זה בהרבה מאוד היבטים. גם היבטים למשל, של למשל ציוד. ותמנו גם את אנשי הרכש וגם את הסוכנים וגם את המנהלים וגם את הטכנאים, על מנת שהציוד
יוגדר כמה שיותר מהר, ייקנה כמה שיותר, ירחש כמה שיותר מהר, ואנחנו נוכל להתחיל לתפעל אותו. הטכנאים למשל, בגלל שהם רוצים שהכל יצליח, אז הם מוכנים גם ביום וגם בלילה לתת לנו מענה. ואז זה מאפשר תפעול של הציוד שהוא מתקלקל כל הזמן, אנחנו מקבלים מענה מאוד מהיר, כי הם כולם engaged, הם כולם בעניין. האחיות, הסיוד, רוצים שזה יצליח, נשארות פה שעות מאוחרות, הרבה מעבר לשעות העבודה, כדי שלא לא יהיו אלמנטים, את יודעת, אחר כך של חסרים או אי-הבנות, או כדי ממש שוב להצליח לייצב את הצוותים ולייצב את העבודה. בין הרופאים, למשל, פייר שולח עכשיו רופאים, כי הוא גם מבין שמעבר לזה שהוא יכול לעזור לי וזה חשוב, הוא יכול להתערם מהעובדה שהנושא הזה של שיתוף הפעולה, הוא מקבל בעצם גישה הכי מהירה לעשייה, לבנייה של הפתרון התיאורטי למחלה הזאת, להבין באיך לעבוד, איך הוא כבר בעצם עוזר לי ובעצם נותן, מקנה ניסיון לצוות שלו. עוד מילה לרצף הטיפולי. אני זוכרת שבפיילוט שעשינו ביחד לפני שנתיים, שנתיים וחצי, עסקנו בסוגיה של הרצף הטיפולי בין הפנימיות לבין היחידה לטיפול נמרץ. הרצף הטיפולי במחלה הזאת התגלה כמאוד מאוד קריטי. מה שהבנו במחלה, שיש לה שלושה שלבים. שלב של רפליקציה של הווירוס, שבו אנחנו מטפלים בטיפול אנטיווירלי. השלב הדלקתי, שבו בעצם מערכת החיסון מתפרעת, ובעצם יוצרת בהמשך נזק רקמתי אדיר. ובהמשך, אם הם צריכים לשרוד, העניין של השיקום והגמילה ממנשם. מסתבר שהשלב, מעבר בין השלב הוויראלי לשלב הדלקתי, הוא שלב שצריך לדעת לזהות אותו, ואם לא מזהים אותו מהר ונכון, הוא מוביל לשלב השלישי, שזה שלב הפגיעה הרקמתית. אנחנו היינו חלוצים במתן טיפול אנטי-דלקתי, אבל נתנו אותו בשלב שהחולים הגיעו אלינו. זאת אומרת, בשלב שבו החולים כבר היו פגועים, עם נזק רקמתי ניכר. והצלחנו להראות, שלמרות שהם כבר הגיעו פגועים, צמצמנו את הנזק ואת הפגיעה הדלקתית. ומה שאנחנו רואים עכשיו, שבזכות התקשורת עם הפנימיות, אנחנו הולכים לתת כבר בשלב מוקדם יותר, לזהות את החולים שיצטרכו את זה, לעשות זיהוי מוקדם של החולים שאפשר לתת להם טיפול אנטי-דלקתי, עוד לפני שהם מגיעים לשלב הנזק המוחלט, ועל ידי זה אנחנו נצמצם את הצורך בהנשמה, וכמובן בהמשך גם את התמותה. אז השיתוף פעולה כאן יהיה הדבר הכי מהותי בניהול של המחלה הזאת. וכמובן בהמשך, זה ילך אחורה לקהילה, כי אנחנו נדע להגיד איזה חולים אנחנו רוצים לראות בבית החולים כבר מוקדם, איזה בדיקות צריך לקחת בקהילה, ומי צריך להגיע כדי לקבל את הטיפול שאנחנו יכולים לעזור לו, וכל התיאוריה הזאת נבנית כרגע, והיא תהיה מבוססת על יכולת לייצר איזשהו רצף, הפעם דווקא לאחור, מהטיפול נמרץ לפנימיות ומהפנימיות בעצם לקהילה. והפוך כמובן, שהחולים יחלימו, אנחנו נצטרך למצוא להם מקום שבו הם ידעו עדיין לנהל אותם, כי הם עדיין לא יהיו חולים פשוטים, עדיין לא חולים קשים. אז נצטרך את הפנימיות גם בזיהוי המוקדם, אבל גם ביכולת לייצב בהמשך, על מנת לפנות לנו כמה שיותר מיטות. אני רק רוצה לבקש שלא תתקרב יותר מדי למצלמה, אלא תישאר, אתה רואה את עצמך? אז תשמור. בדיוק אני מקבל הזמנה לשיחה נוספת עוד כמה דקות, אז זה בדיוק מסתיר לי. אז רק נסיים, אם אתה יכול, בכמה טיפים למערכת הבריאות כולה, או למערכת הבריאות עם כל המערכות שתומכות בה היום, לטובה. אני חושב שהנושא הזה שהיינו מדברים עליו, של מרכז שמוכיח מצוינות וללמוד ממנו. זאת אומרת, אני הייתי עושה שכל מרכז, שיבנה לעצמו את הדוגמה ואת הפרוטוקול הטיפולי, ויעשה את זה בצורה מתועדת ומסודרת, עם איזושהי תיאוריה מאחורה ואיזושהי, נקרא לזה, התמקדות בטיפול מסוים או בגישה מסוימת, ואם בסופו של דבר נראה שהתוצאות של אותו מרכז הן יוצאות דופן וטובות,
אז אני מציע ששאר המרכזים יאמצו, לפחות, אם לא כולם, לפחות חלק, יאמצו את הגישה ואת הפרוטוקולים הטיפוליים, ויראו אם זה עובד גם אצלם. ואם זה עובד, אז צריך יהיה להכיל את זה בשאר המקומות. ולכן בעצם העיקרון כאן של הפוזיטיב דיוויאנט הוא מאוד מאוד משמעותי כאן, כי כאן אין זמן למחקרים שהם רנדומייז פרוספקטיב. יש אבל אפשרות שנזהה מקומות או אתרים שבהם יש פרוטוקול טיפולי אפקטיבי, יותר אפקטיבי במקומות אחרים, וזה בעצם, עם, בלי אגו ובלי בעצם להתחיל להתחרות, הנושא הזה יוגדר, ואז אפשר ללמוד בינו ולהתקדם הלאה. והפוזיטיב דיוויאנס יכולים להיות הסוס שמושך את העגלה. נהדר, אז היות ואתה צריך ללכת, אני רק אגיד תודה רבה מעומק הלב, גם על החלוציות שלך בסבב שבו תרגלנו את מה שמועיל לכם היום, ואני מאחלת לך שאתה וכל הצוות שלך והצוותים ברצף הטיפולי תצליחו להציל אותנו, את כולנו. תודה. יש לי זמן לעוד שאלה, יש לך עוד משהו? כן. אוקיי. אז השאלה האחרונה שלי אליך, לא דיברנו על הקשר למחלקה למניעת זיהומים, שבה עשינו חלק מן הפיילוט של הטמעת תורת המורכבות במרכז הרפואי רבין, לפני שנתיים, בשנים האחרונות. יש משהו בקטע הזה שאתה יכול להגיד מילה? העבודה עם היחידה בוא נגיד עם אנשי הזיהומים, עם היחידה עצמה, היא עבודה מבחינתנו לא פחות מקריטית. הם משתתפים איתנו בישיבות בוקר, הם שומעים בדיוק את ההתלבטויות הטיפוליות, הם עוזרים לנו גם בהיבט של בחירת הטיפול האינדיבידואלי, ועוד יותר, הנושא הזה של איך לתת לצוות ביטחון, איך לעזור לצוות להרגיש שכאשר אתה מקבל מיגון טוב, אתה נותן טיפול טוב, זה למעשה הבסיס, כי למעשה בלי ביטחון של הצוות, שהוא ממוגן, לא יהיה טיפול טוב. העבודה יחד איתם, האמון שיש לנו בהם, ההיכרות שלהם איתנו, ההבנה של איזה בעיות אנחנו מפנים אליהם, ובעיקר פניות שלהם, מטורף, זה משהו מטורף. זה הבסיס פה להצלחה של בית החולים. וואו. אז באמת תודה רבה שוב. ובהצלחה רבה, ואתה יכול לראות גם אותנו כחלק מהאקוסיסטם שביום בליל בערפל מוכן לתמוך בך. באמת בהצלחה רבה רבה. יאללה, ביי. שנהיה בריאים, תודה, ביי ביי.